תבל כאן נשר, תבל כאן נשר. אני מבחין באחד הפינגווינים, רץ על קו החוף. מרשה, אני חייבת לחזור הביתה, אני חייבת לשחרר את הבייביסיטר. כל כוחות הביטחון של מדינת ישראל אחריך, ואת מודאגת בגלל הבייביסיטר. הם לא מכירים אותה. רשת הריגול הגדולה ביותר שהתגלתה בישראל. הדבר היחידי הוודאי בקורס הזה הוא חוסר הוודאות. אלה לא חניכים ממוצעים, חביבי. כל אחד מהאנשים פה יהיה מוכן לשקר, לרמות, לבגוד, להרוג. סוכני מוסד אלק. איך קוראים לך? נעים מאוד, דוריס. קובי. קטרין. מקס. אני זיו, דרך אגב, נעים מאוד. אני זיו, נעים מאוד. וואו, so fucking smooth, man. צריכים לתת לך תפקיד פיקוד יחד מגר. אז מה אני צריכים לתת? אפשר. אני כבר לא אשתך. היא יכולה להקנק עם מישהו רוצה. נכון שאם הוא יוצא, כל המדינה תריח את זה. תעצור את התרגיל עכשיו, לפני שזה יהיה מאוחר מדי ומישהו מהחניכים שלך יארק. סלח לי, אתה מתכוון לראות בו? למה, זה מפריע לך? לא, סתם, שואל מתוך סקרנות. צריך אותי עכשיו. יונה, זה לא משחק! תסמכי עליי שאני אומר לך, אף אחד לא עומד להיפגע. שלא יתקיפו אותנו מאיזה מטוס קרב! תעדיף להם להוריד אותנו בטיל מהקרקע! אני רוצה לרדת!